עושים היום בו תשמע, ייתכן שזו רק לישה, בוא נבנה לנו רכבת הרים, אך עם שירה וריקודים. בספטמבר כבר נתחיל ללמוד, וישאלו אותנו מה הסוד של הדברים הקולים שעשינו כל ימות הקיץ. ונשמח שרק בילינו במקום לצפות בטלוויזיה כל היום, כל אחד מיד יסכים איתי, העולם ממתין לך ולי. שנעשה היום, hey ferb, הנה מה שנעשה היום.